שלום לכולם, הגעתם לערוץ החדש שלי, טופ, לא, פליי גיים 944. והיום אני אלמד אתכם איך להעלות קבצים לאינטרנט. למשל, נכנסים לכתובת הזאתי, שאני אתן אותה בדסקריפשן. אתם בוחרים אם זה עלה מהאינטרנט, עלה משרת FTP או על הפשוטה. נבחר על הפשוטה. הסבר קצר על הקובץ אם אתם רוצים, סיסמה להורדה. תבחרו את הקובץ. תבחרו את הקובץ שאתם צריכים. למשל, שנייה, נבדוק מה קרה. סתם משהו קטן. תבחרו את הקובץ. למשל, בחר. למשל את זה. תחכות שזה על שנייה. תעשו פיין. עלה. הסבר קצר. תשימו מה שבא לכם. אתם יכולים גם לא לעשות את זה. למשל, טקסטורה למיינקראפט. סיסמה למשל להורדה, אני אכתוב סתם סיסמה. תעשו כתובת לקבלת קישור ורגע שימו עונה לחובה. לחץ כאן עלה. רגע שזה יסיים. טוב, אני אחזור לכם מתי שזה יסיים לעלות. טוב, אז חזרתי. כפי שאתם רואים שזה על 100%. זה הקישור של ההורדה. פה זה קישור ללינק להורדה. אתם צריכים את זה לפורום, כאילו אתם צריכים את זה. תעשו העתק, תפתחו את זה, תעשו הדבק, כנסו, והנה יש את זה. תשמעו את זה, זה סתם 732, זה סתם. תשמעו את הסיסמה שהייתה. חץ כאן להורדת הקובץ. תחכו שזה יסיים. תחכו 15 שניות 17 בערך. נחזור אליכם מתי שזה יסתיים. רק שנייה. טוב, חזרתי. הנה זה הסתיים, תלחצו לחץ כאן להורדת הקובץ. והנה פה אתם רואים שזה מוריד את זה כאן. טוב, עד כאן היה הסרטון. אז סאבים, לייקים, תגובות, הכל. תודה ויאללה ביי.